רבי יעקב, בוא תשמע סיפור. אתה יודע, אני הייתי מנהל תיכון בעברי. והיה לנו יום ספורט. אחת התחרות הייתה ריצת אלונקות, כיתה נגד כיתה. היה את החבר'ה, אלה שלנו דיאלנה מהשכונות, ואלה ממרכז העיר. החבר'ה הספרדים היו הרבה יותר חזקים, יותר מהירים, ובאמת, בהלוך היה להם יתרון גדול. נו, היה להם את האש של הספרדים. אבל 5 שנים ברצף, קרה אותו הדבר בדיוק. בחזור, פתאום משהו לא הסתדר להם. התחילו לריב אחד עם השני, זה נפל מהלונקה, הוא חטף עצבים ורצה ביתה, ולא משנה כמה יתרון היה להם, תמיד החבר'ה האשכנזים, שהלכו מסודרים, צעד צעד, הגיעו ראשוני. תחשוב על זה, רבי יעקב. יש לנו הזדמנות, הספרדים, סוף סוף לעשות משהו גדול. מהפך אמיתי. אבל בשביל זה, פעם אחת, ריבונו של עולם, אנחנו צריכים להתנהג, אשכנזים!